זה ברזיל? ברזיל שטוב, שבקד, משהו. טוב? לא נעשה טוב. מה? לא. אני כבר מחזיק. בעזרת השם אנחנו היום נסיים מסכת נדרים. יהיו הדברים שעשינו מסכת לעילוי נשמת מורו ושלמה בן מזל, אליהו בן מזל, אברהם בן מזל, אברהם בן אסתר, אליהו בן מזל, טוב הרבי, ניסים בן חמסלה, ציון בן רחל, מסעוד בר סמטה ומסעוד בר חנינה, יעקב בן שמחה, יעקב בר שמחה, איך? סולטנה בת מזל, רחל בת מזל, אסתר בת מזל, מרים בת חסיבה, מרים בת אסתר, תמר בת אסתר, יעל בת אסתר. לעילוי נשמתם ולרפואת כל עם ישראל, דוריס בת גורג'י. יהיו הדברים שיהיו לעילוי נשמתם ולרפואת שמואל בן אסתר, וסימי בת אסתר, וכל עמו ישראל. מסכת נדרים, אחד המסכתות שהמפרשים אומרים להם שאחד המסכתות הקשות. כל המסכת מדברת, מפרשת את פרשת מטות בהתחלה, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה השם. איש כי ידור נדר להשם, או ישבע שבועה לאסור בשר על נפשו, לא יחל דברו ככל היוצאים מפיו יעשה. וגם בספר דברים כתוב, כי תצא, כי תדור נדר להשם אלוהיך, לא תאחר לשלמו, כי דרוש ידרשם השם אלוהיך מימך והיה בך חטא, וכי תחדל למדור, לא יהיה בך חטא. בהמשך אני אסביר קודם כל, התורה מחלקת את הנדרים לשני חלקים, לאיש ולאישה. לגבי האיש, אם הוא נדר נדר, הוא לא יכול לחלל את הנדר שלו, הוא לא יכול לוותר על הנדר שלו. אז המפרשים אומרים, הוא לא יחל דברו, אבל חכמים ובית דין יכולים להתיר לו את הנדר. זה לגבי הגבר. זה גם אמור לגבי אישה, אבל לגבי אישה התורה נתנה לנו, ואישה כי תדור נדר להשם לעשרה עשרה בבית אביה בנוריה, ושמע אביה את נדרה וסרה על נפשה והחריש לה וקמו כל נדריה, ואם איני אביה אותה ביום שומעו, אז כל הנדר לא יקום, והסרה אשר אסרה על נפשה לא יקום, ואדוני יסלח לה, כי הנה אביה אותה. הקדוש ברוך הוא נתן לאבא כוח לבטל, להפר את הנדר של הבת. לעומת וכן, ואם היות תהיה לאיש, כלומר אם היא התחתנה עם איש, הוא מדלה עליה ומבטא שפתיה אשר אסרה על נפשה, ושמע אישה בעלה ביום שומעו, אם הוא החריש לה וכמו נדריה. ואם ביום שומעו אישה יניע אותה, והפר את נדרה. אז התורה נותנת לגבי האישה ולגבי הילדות בבית היתר מיוחד שהאבא לא צריך חכם. אבל עלינו נדרים, אנחנו נדבר בהמשך, עלינו נדרים הבעל והאבא מתיר, ואיפה החכם או הבית דין או שלושה אדיוטות נכנסים לתמונה. למה אנחנו בכלל, נדר, מה זה נדר? נדר נון וחמישים די. זה אומר, המהרש"א, אני שמעתי את זה מפי הרב רוזנבלום, המהרש"א אומר מפי, הרב רוזנבלום אומר מפי המהרש"א, נדר זה יושב ב50. איפה אנחנו עוד יודעים מה יושב ב50? תשובה. לא, ב50 אחרי העליונים, לא התחתונים. בעליונים. ותשובה מגיעה עד כיסא כבוד, כיסא הכבוד זה 50. כלומר נדר ותשובה נמצאים בכיסא הכבוד. למה אנחנו עושים התרת נדרים? מקפידים. יש, שמעתי שבירושלים
בתי כנסת ספרדים אומרים כל יום שישי, אחרי התפילה, עושים התרת נדרים קצר. כ' באלול, 40 יום לפני ראש השנה, עושים תערוך. א' בתשרי, עושים את תערוך. ראש השנה, יום כיפור. למה? כל כך הרבה התרת נדרים חשובה. אז אומרים, החכמים אומרים, בעוון נדרים, אדם מאבד את הילדים שלו ומאבד את אשתו. אז זה אחד מהדברים שכאילו זה מפחיד. לאבד ילד, לאבד זה. אבל אומר המהרש"ל, אנחנו אומרים את התרת נדרים, הרי אם תבוא לפני יום כיפור, אתה ביום כיפור צם 25 שעות, עושה אבינו, חטאנו, פשענו, כל היום איזה הרבה פעמים. ויש לך נדר. אז הוא אומר המהרש"ל, הנדר חוסם את התשובה מלהגיע לכיסא הכבוד. אז כל מה שהתפללת והצמת וזה תשובה לא מגיע. הכל כאילו לא עשית כלום. לכן הנדרים הם מאוד חמורים, מאוד מאוד חמורים. עכשיו לגבי יום כיפור עושים את לא אמרתי, לפני כיפור, ראש השנה. היום בזמן התלמוד היה חכמים היו שהיה מספיק חכם מומחה מנוסה להתיר את הנדר. וזה היה בא בהתרת הנדר, אם היה מוצא לו איזה משהו קטן שיכול להתחרט עליו, ואז הוא היה ממציא לו. היום אנחנו משלושה עדויות עושים את הנדר, לא עושים על ידי חכם. לגבי האישה, על איזה נדרים המסכת מדברת, או הכתוב מדבר, אז הוא אומר, נעלם לשנייה. או נעלם לך נדר? כל נדר, שבועה, איסר, לענות נפש, אישה יקימנו ואישה יפרנו. אז בסוגיות בגמרא אומרים, רק בעינוי נפש, שאישה מתענה, ובינו לבינה, הבעל יכול להפר. עכשיו, בעינוי נפש הבעל יכול להפר גם לו וגם לאחרים, למי שהיא נדרה נדר. אבל בינו לבינה הוא מפר רק לעצמו, הוא מפר לה ולעצמו, וכל השאר הם לא יכולים. ולמה אני אומר את זה? כי המשנה האחרונה במסכת אומרת, בראשונה היו אומרים 3 נשים יוצאות ונוטלות כתובה. האומרת 100 אני לך, שמיים ביני לבינך, ונטולה אני מן היהודים. שני הדברים הראשונים לא שייכים לנדר. לעומת זאת, נטולה אני מן היהודים, הם כאילו היא לא רוצה לקיים יחסי אישות עם כל היהודים. אז ממשיכה הגמרא ואומרת, חזרו לומר שלא תהיה אישה נותנת עיניה באחר ומקלקלת על בעלה, האומרת 100 אני לך, תביא ראיה לדבריה, השמיים ביני לבינך יעשו דרך בקשה, ונטולה אני מן היהודים, יפר חלקו. ובינו לבינה, הוא מפר את החלק שלו, הוא מפר מה שזה, כאילו, ובכל מקרה היא אסורה על כל האנשים, יש את איש, יפה, יש את איש, אבל הוא אסר אותה לכולם, גם אם מתגרשת היא תהיה אסורה. לאבא. לבעל. כן, לא. עכשיו, בראשונה היו 3 נשים יוצאות ונותן כתובה, האומרת 100 אני, כלומר, אם באה אישה לבית דין ואומרת שהיא נאנסה ומדובר פה בכהן, אז הוא נותן לה גט
ואת כל הכתובה. ואם היא אומרת שמיים ביני לבינך, כאילו אין לי ילדים, אני לא יכולה להביא ילדים בגללך וזה, אז גם היו נותנים לגט. אבל מה קרה? בהמשך חזרו לומר שלא תהיה אישה נותנת אליה באחד אחר, שלא תשים האישה, והגמרא בהמשך מביאה מקרים של נשים כאילו הסתכלו על אחרים, ניצלו את זה כדי להתפטר מהבעל ולקבל את הכתובה. כל המטרה הייתה לקבל את הכתובה, לא את הכת, כי הרי זה המזונות שלנו, לפני התלמוד. והגמרא מביאה בסוף מקרה, היא מתחילה, היא הביאה 3 או 4 מקרים של נשים שעשו את זה בסתר, כל מיני תכסיסים, בהערמה. ובסוף הגמרא הביאו את המקרה כאילו החמור. אומרת הגמרא, ההוא נואף דעה לגבי דעי אינתא. נואף נכנס לביתה של אישה כאשר בעלה לא היה בבית. עתה גברי, הגיע בעלה לבית. סליק נואף איתה בבא אבא מחתן תחלק. סליק נואף איתה בבא. הבחור שראה את הבעל בא נכנס והתחבא אחרי הדלת, אחרי הווילון. אבא מחתן תחלק אמן ותאמינו לחוויה, חיביה. הגמרא אומרת שהיה שם שחריים, זה סוג של אוכל של ירק מסוים, שנחש עבר על זה ושם את הערש שלו על זה, ואסור לאכול מזה כי יכולים למות. והנואף ראה את זה ואשתו ראתה את זה. בא אמר ידה ותעלה מחל מנהו, הוא בא לבית ורצה לאכול מהשחריים ותחלה בלא דעתה דאינתתה. אשתו לא ידעה שהוא רוצה לאכול, היא לא ראתה את זה. פתאום הוא שומע, אמר לו הוא נואף, לא תאכול מינון דתאמון חיביה. הוא שומע קול, אל תאכל מזה, נגע בזה נחש. אמר רבא, אם תתה שריה, כלומר האישה מותרת, לא היה שם שום מעשה איסור. כי אם היה מעשה איסור, כן, שריה אם עת הדאבה באיסורה, אם היה איסור, אז הוא לא היה מדבר. למה? מי חלט אליקול ולימוד? הוא היה נותן לו לאכול, ועומד מה אני הייתי, הוא בא, התגלה אליו, מצב מבריך, לא נעים, אבל בזכות שהתגלה אליו וזה, אז רב פסק שהאישה מותרת, לא היה שם שום מעשה איסור. כי נאי חלט אליקול ולימוד, הוא היה נותן לו לאכול ולמות, שכתוב בספר יחזקאל, כי נאפו ודם בידיהם. אם הם נאפו, אז גם יכולים להגיע לרצח. אז הגמרא אומרת, פשיטה, מה הוא בא לחדש לנו פה? מה הוא דתמה? איסורה עבד ואמר לה, ומיכה ללימוד בעל. זה ברור. אבל דתווים תתעלי אלבה מים גנובים ממתקו ולחם סתרים מנעם. זאת אומרת, הגמרא הביאה כביכול, ניסתה להפריך את הפסק של רבא. אז היא אמרה, הרי הנואף מה הוא מחפש דברים אסורים, מים גנובים ממתקו ולחם סתרים מנעם. הוא אומר, למרות זאת כמה שמלם, אפילו אם יש לנו את זה, האישה מותרת. הדרן הלך מסכת נדרים וסליק על... הדרן הלך אלינו נדרים וסליק עליו מסכת נדרים. הדרן הלך אלינו נדרים וסליק עליו מסכת נדרים. הדרן הלך מסכת נדרים והדרן חלן. דעתך הלך מסכת נדרים ודעתך חלן. לא נתנה שנדח מסכת נדרים ולא נתנה שנדן. לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתי. הדרן הלך מסכת נדרים והדרן חלן. דעתך הלך מסכת נדרים ודעתך חלן. לא נתנה שנדח מסכת נדרים ולא נתנה שנדן. לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתי. הדרן הלך מסכת נדרים והדרן חלן. דעתך הלך מסכת נדרים ודעתך חלן. לא נתנה שנדח מסכת נדרים
ולא ניתנה שפינן, לא בעלמא. לא, היא לא בירכה. יהי רצון ולפניך ולמען יום שלמותנו. שתהיה תורתך ומנותנו בעולם הזה ותהיה לא תחשוב שאנחנו פה לא שומרים. חנינא בר פפא, ראוני בר פפא, נחל בר פפא, אחי בר פפא, עזה בר פפא, פפלפם בר פפא, רכיש בר פפא, חב"דניקים זה עם שין. לא, חב"דניקים זה עם שיניים ישר. דהרו בר פפא. תראו כמה כל משפחת פפא. למה? למה הם זכו שכל סיום מסכת הם יקראו אותם? אז אמר הרב דוד קלופר, בגלל שהם היו לומדים כל יום שישי לפני שבת, דף גמרא, שני דפים גמרא. היו לומדים גמרא כל יום שישי לפני כניסת שבת, במקום לרוץ ולהתחיל להכין את השבת. אתה יודע מה הבעיה של המסכת הרי בנה הזאת? אדוני אלוהינו דברי תורתך בפינו ובפניות עמך בית ישראל. ונהיה אנחנו כולנו בצאצאינו, אנחנו בצאצאי עמך בית ישראל, כולנו בצאצאינו ולומדי תורתך. מאוהבי תחכמני מצוותיך כאילו עולם לי. יהי לי תמיד בחוקיך למען אוהב ולעולם לא אשכח מצוותיך כולם מחליטני. ברוך אתה אדוני על ידי מבוקך. אמן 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 סלע מהר. מודים אנחנו לך. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולומדינו חסם חלקנו משהו לדבר ושלום שאנו משכנים שעת העבודה. צריכים ללכת. אנו המילים נורמה. אנו המילים מקבלים שכר והם המילים אינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים לעולם הבא והם רצים לבאר שחת שנאמר מתי אלוהים תורידים לבאר שחת אנשי דמים ומרמה לא ירצו עמהם ואני אפתח בה. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו כשם שנתן ניסה מסך נדרים. כן תעזרני להתחיל מסכות וספרים אחרים מזוהמם ללמוד ולמד לשמור לבניהם ולצפון לבית עבודתך ועבר וכל המראים והאמוראים ותלמידי חכמים יעמוד לי לנו ולזרענו לא תמוש התורה מפי אחד מפי מה שעזבת את בית השיטה, אנחנו אוכלים זיתים לא שזה הבעיה. לא רגיל לרמה הזאת. ליבי ירדו ימיך לא יציגו לך שמות חיים אורך ימים בימינהו בסגולה ראש את הכבוד אדוני שלמותיך אדוני ללכת אמרו בשלום. אנחנו בעזרת השם נתחיל מסכת נדרים כל כינויי מסכת נזיר כל כינויי נזירות כנזירות האומר הרי אני זה נזיר או הרי נזיר תאמין לי, אפשר לשבת להתפלל. נזיר. שיהיו בריאים. לשון להיות. אין לי כל כך אני הולך ללמוד בריאים. התגדע שמר רבה. ולהסקה חיה על מה הוא באמת קרתה בירושלים ושכללה את חלה לגבי ומעיקר פולחנה הנפרד והרע ולהצבעה פולחנה נשמעיה להקרב ולת מקציצות ולכו ובחותי לקרב ויצמח ותלה לקרב ושיבר אמן. אמן. יש שמר רבה מברך לעולם ולמח יתברך שלום שלום ונעשה. מי בעד רבי? מין שמיה. לנו כל עמו ישראל נברא. חזק וברוך.